קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש ועכשיו של אדבול חברים. היום יש לנו אורח שאנחנו נעשה כמעט את כל הסרטונים ושמו אור, תגיד שלום. שלום. מי שרוצה לשחק איתי באדבול קוראים לי טוטי 752. לא יודע למה קראתי לי ככה, סתם קראתי לי ככה. עכשיו אוקיי, עכשיו לי היום קוראים אור 657, מי שרוצה להיות חבר שלי. והוא בשמחה. ארצות הבריטי. מה זה איסלנדי? מה בין איסלנדי? ואני, מה אני? אני לא כתוב לי, אצל אור יהיה כתוב לי חברים. לא, גם אצל אור לא. למה? אני לי טוב, כתוב מתי. ויש לנו גם קלן מעולה, FC צ'סקה. מי שרוצה להיכנס, מוזמן. זה הקלן שאני מצאתי, אני ישראלי לפחות. גם אני ישראלי. אתה בריטי. לא, די, נו, זה עשו טעות. גם לי עושים את זה לפעמים. יאללה. אוקיי אז בוא חברים, נתחיל. אני שולח לו. האתגר שלנו זה שמי שמנצח בוחר על מה האתגר. אוקיי על חברים, בומב, כאן אנחנו איירבול. מתחילים עם בומב. ליד חברים. יתחיל לנו עם בומב. תיכנס. אוקיי חברים. אור, PFC קסקה. צ'סקה קבלים. חברים, תסתכלו איזה בית ספר אני אעשה לו. אני גרוע ממש בבומב. אתה גרוע בכל דבר, אני מנסה. אני אבל טוב בבומב. ואם אני מנצח אני יכול להמשיך בבומב. אבל למה? כי אני טוב בבומב. למה? חברים, תנו לו סאב. זה כבר נחשב ערוץ של שתינו. תנו סאב ולייק חברים, אם אהבתם את הסרטון. זה ממש עוזר לי. ברור וזה שאני אוהב את הסרטון. סרטונים עם אור, אין מה לא לאהוב. זה ממש עוזר לי. אתם לא מבינים כמה זה עוזר לי, וזה רק לוקח כמה שניות. רק גם תלחצו על הפעמון כדי לקבל הודעה על עוד סרטונים. ויכול להיות שנעשה אתגר המג'יקל, כי עוד מעט יש לי מג'יקל. מאיפה יש לך כל העודים האלה? יש לי 51 למה. לא, אבל אצלי יש 74 נראה לי, ותסתכל איזה קצת אוהדים יש לי. יש לי 150. איזה שקר. זה גם אצל באטל, יש לבטל 20 ויש לה את כל האוהדים האלה. נראה לי אתם קונים ב50 יהלומים את התופים והכל. אין סיפור. הנה, כל התופים האלה כאן. אני ב50 יהלומים קונה רק את הרולטה. אני לא קונה אותה. עכשיו קיבלתי הישג של 10,000 שקל. וואו. אוקיי חברים, לבינתיים אני מנצח. אתה רוצה לגרוע בבום. איזה גרוע הוא. אוקיי חברים, כאן אני מוביל עליו ב5 גולים. מי שרוצה לשחק איתי, גם פה אני מכניס לו גול. אני גרוע בבום. אוקיי חברים, דקה אחת, אני מעביר את זה לככה. עכשיו אכלת אותה חבר. אוי לא. אוקיי חברים, וואו. לא! יש! הצלתי את זה. בסדר, לא נורא חברים, אנחנו ניצחנו. עכשיו אי אפשר בום. הרגע עשינו בום. אוקיי חברים, כאן אנחנו נצא ונעשה התערבות קטנה על 5,000 שקל. קטן. לא! אין סיכוי. אני לא מתערב כי אני אפסיד. על 5,000, אולי על 5,000 הקמצן. לא נעשה על בום, נעשה על פיירבול. לא, אני אפסיד. אוקיי חברים, שמחה. אני מוציא עליך. אני אציע. כנס. אוקיי חברים. אתה נותן לי לא ב5,000. שמת 5,000 כבר. שמת 5,000. לא. טוב, אז חברים. חברים, היום אנחנו נקרא את אור. נשוב אולי פעמיים. בואו נראה, מי שמנצח 3 פעמים, אז הוא בועט למישהו באותה אחת, ותשמעו את הצרחה שלו. זה אתגר. והנה קבל את זה. לא, אסור לתת ליוות. אם נותנים ליוות זה טילים כאלה. אז חברים, אני אלמד אתכם טריק בפיירבול. אתם צריכים לרוץ ישר לשחקן, כי הוא תמיד בועט לי ככה. חברים, לנמעלה קצת.
רואים? כדור טס למעלה כזה קצת, אז אתה צריך ישר לקפוץ עליו, על השחקן, וככה זה יהיה יותר קשה. חברים, זה הסוד. והנה עוד גול. וואו, טוב. בסדר חברים, אבל אנחנו עכשיו מובילים עליו. וקבלת. וואו, איזה מזל. ואת זה גול חברים. כן חברים, כאן אנחנו בהובלה. אם אני מנצח אותו 3 פעמים ברצף, אז הוא מקבל עונש. כף על התחת חזקה. חברים, זה העונש. והיום בבריחה הוא יקבל סימן, סתם. אני לא הולכים לבריחה. לא הולכים לבריכה חברים. אוקיי. הוא חרא של ילד פשטור. הוא מכניס לי הרבה גולים מסריחים. ואני בועט לו רק את הטילים של האתגר. יואו. לא. יאו. אוקיי חברים, נכניס עוד גול קטן בקטנה, ואולי עוד אחד. אוקיי חברים, זה גול ב-0 שניות חברים. זה ניצחון גדול. עכשיו חברים, מה אני אעשה? נעשה עוד אתגר. עכשיו על מה נעשה? אז מה אכפת לך מקמצון? בוא נעשה כאילו... עכשיו אפשר יוטיוב! יש איזה אתגר כזה אני אעשה את אתגר. ברמדאן. יש לי רמדאן. יאללה, אני אעשה את הרמדאן, את יש לי הרנדום. חברים, עכשיו אני אשחק עם מור, אפילו בקלן אני יכול. נראה לי. אפשר, אבל ליד, בוא נעשה ברמדאן רום. כל אחד יעשה משחק. רגע חברים, עכשיו אני אזמין אותו. לא על כסף. אין על כסף, אי אפשר. היום עכשיו אנחנו נזמין אותו בארנה. מה זה ארנה? לא יודע, אבל בסדר. כן חברים, אני מזמין עם 74 אוהדים, תעשה ג'וין. ואני עם 51 אוהדים. גרוע חברים, תסתכלו, הוא לא קונה כלום, הוא רק השיג אותם. הוא קמצן. אני בזבזתי את כל הכסף שלי בשבילו. וואי זה... וואי, מאיפה כל האוהדים האלה? קנית להם את התופים, אה? או שזכית בהם. אין לי מושג. מה זה המשחק הזה? יש חברים, 1-0. ואוי, לא, רציתי לנגוח את הכדור. אוקיי חברים, זה העולם שאני הכי טוב בו חברים. כאן כמעט אף אחד לא ניצח אותי. וואו, איזה טעות זה היה. אוקיי חברים. וואו. ובוא ננגח בו. ננגח. וואו, איזה מזל. ווואו. וגול חברים. 2-2. וואו, טוב. יאללה, וגול חברים. 3-2. אנחנו מובילים ואנחנו קרובים לעונש שלו. עכשיו היום אנחנו נעשה אתגר העונשים הכואב עם מדבול. וואו, לא חברים, לא. זה לא קורה לי כי אני צריך 3 ניצחונות ברצף. לא, יואו. אור גרוע פשוט, אתם רואים את זה, וואו, אוי. יש חברים! 4-3-3! חייבים לעצור לו תוך 20 שניות רק, אוקיי חברים, 5-3, זה הרגע היסטרי. עוד 10 שניות נגמר, וואו, 5-4, עוד 10 שניות נגמר, וואו, יש חברים, והוא מקבל את העונש עוד מעט. ואתם תשמעו את הכף החברים, שזה העונש. אוקיי חברים, עכשיו תשמעו את הכף הכואבת. לא, אבל עשינו רק... נכון.
חברים, הוא קיבל צרחה. זה כואב. הוא קיבל כף על התחת, שמעתם את הרעש. אוקיי, נעשה עוד אחד כזה עם עונשים. עכשיו אנחנו, איך קוראים לזה? עכשיו אני שולח לו איזה פרצוף. תסתכלו איזה פרצוף. ילד פצוע מכף על התחת. אוי, איזה פצע. יש לו כחול בטוסיק, אפילו אתם צריכים לראות. הנה חברים, הנה התחת שלו. איך אתה רואה? הם יכולים לראות? אוקיי חברים, עכשיו תסתכלו אליי. מה אתה עושה זה? אוקיי, ניצחתי. מה זה הדברים האלה? אוקיי. הנה מקום, הוא חבר שלי, איפה זה? זה לי, דביקה מקום ראשון. מה זה? לא יודע, זה אני תותי 752, אני מקום שני. אוקיי חברים, עכשיו נעשה עוד משחק, ועכשיו הוא גם ייפצע, כי אני הולך לקחת אותו, ושלחתי. אותו דבר? כן. בלי כסף! תהיה קמצן. לא רוצה, אני לא נכנע. די, כבר די להיות קמצן. למה על כסף? כולה 5,000, וואי איזה... חברים, הוא ממש קמצן, אתם רואים? אבל למה לבזבז ככה? אפילו שיש לו 1,300,000 ולי יש 400,000, כי אני קניתי שהיה לי 2 מיליון אני חותך למסי! חברים, אני עשיתי טעות, קניתי את רונלדיניו, קניתי את אותו, קניתי את ריברי, קניתי הרבה. וואו חברים, וואו, הוא יכול להכניס לי. אוקיי חברים, כאן זה האתגר חברים, ואוקיי, ובינתיים אנחנו מובילים עליו כמעט 4 משחקים רצוף. מה זה, מאיפה זה? זה האתגר הזה ש... וקבל את זה. מה? באתי לעשות לך בעיטת אש. מה זה? יש? וואי, חרא זה מגן על הכל. מה? לא! יש! לא. יואו, חברים, אוקיי, חברים, 3-1 לי. זה ממש משחק טוב. ואוקיי, זה גול. זהו. חברים, אני לדעתי יותר טוב מאור, כי אור גרוע בכל דבר. גם בקלש רויאל. בקלש רויאל באותו פחות, אבל בין כל המדורות. לא, טעות זה היה, הייתי צריך לחכות. וואי, אבל יש לו המון אוהדים חברים. זה מבאס. כי אותי לא מעודדים, פשוט מסתכלים על המשחק. אצלו יש את השחורים, את האוהדים המטורפים. אתם יודעים איזה אוהדים הם. אלה פעם אחת שברו לנו את המגרש. עשו לנו אותו לרחמים, בלי רחמים. בלי רחמים. הם עשו לנו אותו בלי רחמים. בלי רחמים. הם עשו לנו אותו בלי רחמים. בלי רחמים. אוקיי חברים, אוקיי, רק חסר לנו עוד 6 שניות חברים. לא, חברים, 5. וואו, מה זה? וואו, איפה אתה מגיע? וואו, לא, חברים, תיקו. יש גול זהב. לא, חברים, לא מאמין, חברים. הפסדנו 6-5, לאור. עוד מעט אולי אנחנו נקבל את העונש הכואב. כי אור למנתיים זה חבר 5,000 גול. רגע, מה זה? אני בתוך סרטון. עכשיו אני אזמין ברנדום רגע, אני בתוך מיטים. סרטון. חברים, אם אני מפסיד, אור עכשיו מחליט מה הוא רוצה לשים. את הדבר הכי טוב לו. אבל חוץ ממה שהוא עכשיו לא יכול להשתמש בכל דבר. אם אני עכשיו מנצח אותו, אני יכול להשתמש אפילו בבום, בדבר הכי גרוע שלו. איפה 5,000 שלי? אוקיי חברים, הוא נפצע. אור לפחות קיבל בעיטה לתחת. וגם כף על התחת. סבבה, אז עכשיו אנחנו נעשה עוד סיבוב של כף על התחת, ואז נגמר. אם אתה עכשיו מפסיד, אז אתה צריך להתחיל, אז אחר כך אני צריך להתחיל מההתחלה. אוקיי חברים, עכשיו אני אכנס לקלן. או מזמין. אתה מזמין. יש לנו 14 אנשים חברים. קלן טוב, אתם יכולים להיכנס. קלן 14 מתוך 50. זה הקלן שאני מצאתי. וזה חבר שלי, ג'יגה רד.
והקלאן שלי, אל תשכחו להיכנס לקלאן שלי בקלאש רויאל, אבל זה מעל 3,000 גביעים. זה קלאן טוב מאוד. מעל 3,000 גביעים, אבל מי שמעל 3,000 גביעים, 4,000 גביעים יאללה, אפילו, נכנס. מי שב-4,000 גביעים, בבקשה להיכנס, הוא יוכל לפתח לנו את הקלאן. כן חברים, אני הולך לנצח עוד ניצחון את אור. ויאללה, כמה אוהדים יש לי. ליד רק עם שתי אוהדים. שמת על לכדור אש? לא. רנדומיצמס? יאללה, דוד. יואו, לא ראיתי אותך. יש! וואו, מה אכפת לי? מי עוד פה? מי דפק לו? מריח כמו אשדוד. זה אור חייזר מברזיליה. סתם טפרנו יא כאפה. שיח שלך כמו פטרוזיליה. קפץ לי, אחורה. קיבלתי. עונש ממנו, מה? לא. והתחשמלתי בנאו-קאט. חשבת שאני מברזיל? זה כל הגוש בבקשה, בצבע כולם מעוכה. להירשם לערוץ יד אחד שלי עם עד- הכל באוויר. להירשם לערוץ שלו, יש לו סרטונים מטורפים. עכשיו חזרת לישראלי. כמו שאמרתי, אולי נעשה אתגר המג'יקל שלי, אני אתן לי את הקלפים והוא יכול לשחק לכם. ב2 נגד 2 נוכל לעשות אולי אותו דק. לא ב2 נגד 2, נשחק בגלובל חברים. אני אנצח לו, אני אשחק לו ואנצח. או שהוא ישחק. אני לא אוהב אתגר המג'יקל. אם אני עושה את זה עם ליד 2 נגד 2. כמו שאתם יודעים, לליד יש ערוץ מטורף שהוא מעלה סרטונים בכל... יום, אני ממש מתאמץ בשבילכם, אז חברים. זה רק כמה דקות להירשם לערוץ. איזה כמה דקות, אפילו כמה שניות. רק ללחוץ על הכפתור, פעמון בשביל להיות בעוד סרטונים חברים, ועכשיו ניצחתי אתכם. אוקיי חברים, בואו נבחם את זה. ולעשות איקס. אוקיי חברים, אז ליד. יש לנו עוד, אם ליד עכשיו מנצחתי פעמיים, אני מקבל כף על התחת ונסיים את הסרטון להיום. לא. כן חברים, על הדבר הכי שנוא על אור אני אשים. אוקיי. לא בום. מי שואל אותך? אני מחליט עכשיו, כי אני מחליט. תכנס. תכנס. היה לי שנייה מודעה, אז הייתי חייב לעלות. אז רגע עכשיו, הוצאת בקלאם? כן, בכוח. חצי צ'סקה זה קלאם מעולה. זה על כסף? לא, אם זה על כסף זה היה כתוב לי 5,000. אני לא סובל את זה. אני חוסך למסר. 5,000 שקל, קמצון. חברים הוא ממש קמצן. חברים, עכשיו אני תראו חוסך אותו. למסי! תראו את התחת שלו, איזה יפה הוא. אוקיי חברים, בואו נכניס לו גול בבום. וואו, טוב. אבל לפחות 1-1. חברים, לא נורא, עכשיו אני חייב לנצח אותו בשביל שיקבל בתחת. וואו, לא, חברים, לא. גול! לא, וואי, גול! אוקיי, אני על זה. חברים, אני על זה. ואוקיי, חברים, עכשיו 3-2, אני על זה. ואוקיי, לא, חמוד. וואו, מה זה היה הבאג הזה? חברים, ראיתם את זה? וואו. אני תמיד מוביל עליו. אוקיי, חברים, עכשיו אני צריך להכניס לו עוד גול, וכמעט זה סופי שאני מנצח אותו. עכשיו עוד 2 גולים, ואז זה יהיה כמעט סופי, אנחנו נעשה לו השפלות. וואו, לא חבר שלי. אוקיי, חברים. וואו. עשה לי פצצה ועשינו תיקו, חברים. אוקיי, חברים, אני לא אוותר לו ככה. אני חייב לתת לו עוד כף על התחת. חברים, הוא ניצח אותי פעם אחת, אני ניצחתי אותו 4 פעמים כבר. חרא של ילד זה.
חברים! הוא קפץ מעל הכדור, והכדור נכנס. בואי חברים, זה יכול להיכנס. כדור יכול להיכנס, זה אפשרי, זה אפשרי, וואו! איך עצרת את זה? איך עצרת את זה? וואו. חברים, אני לא אתן לזה להיגמר. למה? יש, הוא בשר. וואו. נו, למה? וואו. יש, סיידו בשר, ראיתם חברים? זה הכי טוב. הוא אוהב לעצבן אותי. לא חברים, לא. חברים, זה הולך להיכנס. ועכשיו 10-7 חברים, ראיתם איזה הובלה מטורפת בגלל החצי דקה חברים. כדאי לכם לשים את זה מתי שאתם תוקפים, בשביל שהבן אדם הזה חושב שגמרתם, ואז פתאום אתה שם לו את זה. ואוקיי חברים, עכשיו ניצחנו את אור. טוב. אוקיי, חברים. עוד פעם. רגע חברים, אני אצא מזה. עוד פעם תשמעו את הצריכה. עכשיו עוד אחד שזה שווה את זה. חברים. אז אני הולך לנסות להפות מהכאב. אוקיי חברים, מקווה שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו לסמן בלייק ובסאב, זה ממש עוזר לי. וזה ביוטיוב, זה עדיין כואב. וזה ממש עוזר לי. חברים, מקווה שנהניתם. זה רק זה, ואל תשכחו להיות ללחוץ על כפתור הפעמון. זה ממש עוזר. חברים, מקווה שנהניתם מהסרטון, ויאללה ביי.